יש כאן צינור שמהסוללה זה מעביר לדבר הזה, ומהדבר הזה זה מעביר לי לאוזן. כשרונית מסתכלת היום על בנה ניתאי, מה שהיא רואה הוא אולי הדבר האחרון שחשבה שיקרה. זו תחושה מאוד לא פשוטה, זה אפילו במידה מסוימת הרגשתי שהשמיים קורסים עליי. כשנולד ניתאי לפני 7 שנים, הבינו הוריו כי לתינוק שהביאו לעולם יש פגם שמיעה חמור בשתי אוזניו. אתה לא יודע כל כך איך להגיע לילד, מה המשמעות של זה בגיל צעיר, כמה הוא שומע אותנו, כמה הוא ירכוש שפה, האם ידבר, אם ידבר, ואיך בכלל נוכל לגדל אותו באופן ככה ראוי וטוב, לעשות את הטוב ביותר עבורו. אבא בנה לנו בית על... כשהיה בן 4 חודשים, הוצמדו מכשירי שמיעה לאוזניו של ניתאי, והתינוק הקטן התאייב דווקא בתחום שהשמיעה בו היא הכלי החשוב ביותר, מוזיקה. הוא נולד ככה, הוא תמיד זמזם ושר, וכל מה שהיה קשור במוזיקה בטלוויזיה או ברדיו, תמיד ראינו איזושהי משיכה לנושא הזה. קל ללמוד על כינור, לנגן? זה הכי קל לעשות ככה ביד הזאת, אבל פשוט אתה לוחס על המיתר, ועד שאתה מנגן על זה עושה קולות. אורלי נולד כלקוי שמיעה. הוא כנראה ידע לבד שהוא לקוי שמיעה. הוא קרא שפתיים מאז שהוא תינוק. כשהיה בן 4, ראה אוראל את אחיו מנגן בתופים, הוא רצה גם. הייתי רוצה גם, ופשוט לקחת את המקלות שלו, וסתם להתחיל להתפרע, לפרוק עצבים. באמצעות מכשירי השמיעה הצליח אוראל להבחין ברעידות התופים, וכמו ילדים אחרים שלא שומעים, התפתח אצלו חוש נוסף. מאוד, זה נשמע מוזר, אבל גם אני מרגיש דברים. אני יכול להנגיש רעידות של אנשים מדברים. בתוך הרכב אני מנגיש מה הם מנגנים, ובעצם ככה אני יודע להפיק מה אני מנגן. באותו ילד כבד שמיעה שחולם להיות מתופף, ספג אורל לא מעט אלבונות בבית הספר היסודי. עשו עליי חרם בגלל שאני חרש. אמרו לי, איך אתה מנגן? אתה לא יכול, אתה לא שומע. עצם זה שהם כאילו ניסו להוריד אותי מזה, זה כאילו דווקא הרים אותי. כאילו, כדי להוכיח להם שאני כן יכול, ושאני מתגל בדיוק כמיים, ואפילו יותר טוב. אלא שהוא התמיד בחלום שלו, וכיום הוא מנגן במגמת מוזיקה בבית הספר התיכון, ואפילו יש לו הרכב. החלום הנכוחי שלי זה כשיקבלו אותי בתור נגן רגיל, ולא בתור נגן חריג. המעמסה הרגשית הכבדה בגידול ילד כבד שמיעה קשה. כאן נכנסת לתמונה עמותת שמע שמלווה את הילדים מכיתה א', ונותנת את הכלים לילדים ולהורים להתמודד עם האתגרים שניצבים לפניהם בכל שלב התפתחותי של הילד. העמותה בעצם נותנת היום הרבה כלים, הרבה מיומנויות חברתיות ורגשיות, מעצימה את הילדים, מחזקת אותם, מחזקת את האמונה שלהם ביכולות שלהם ובמסוגלות העצמית שלהם. אף פעם לא לוותר, ואם יש לך חלום, תמיד תאמין בו, אל תיתן לאנשים כאילו... זה הוריד אותך מהחלום, ואם אומרים לך, אתה לא תצליח בחיים בגלל שאתה עיוור, או בגלל שאתה חירש, או בגלל שאתה אילם. תמיד צריך בעקבות החלום שלך. וככה זה פעמיים בשבוע, למרות כל הקשיים, אף שבהתחלה לא האמינו, ניתאי ואוראל ממשיכים ללמוד לנגן, מוכיחים לכולם, כשמדובר בחלום לנגן, גם בעיות שמיעה לא יעצרו אותם. אני קצת התבלבלת. אז זה לא נורא.